לי קוראים היבה, אני לומדת במכללת אל-קאסמי ואני שומרת הליכות סביבה. לי קוראים אימאן, אני לומדת באל-קאסמי ואני שומרת הליכות סביבה. אני אחמד, יושב ראש אגודת הסטודנטים במכללת אל-קאסמי, אני שומר על הליכות סביבה. אני ביאן, לומדת באל-קאסמי ושומרת על איכות הסביבה. אני ג'ואהר, לומדת באל-קאסמי ואני שומרת על איכות הסביבה. אנחנו לומדות באל-קאסמי ואנחנו שומרות על איכות הסביבה. אנחנו לומדות באל-קאסמי ואנחנו שומרות על איכות הסביבה. אני פאדי קעדאן, מאגף ליחסי ציבור דוברות באל-קאסמי. אלגור דיבר על זה הרבה בסרטו. מדינות חוקקו חוקים. פה באל-קאסמי אנחנו לא צריכים את זה. למה? כי ירוק זה כיף, ירוק זה טוב, ירוק זה נחמד, ירוק זה להיות תחת מטריה אחת משותפת, ירוק זה להיות מעורבים, ירוק זה מנהיגות, ירוק זה באופנה, ירוק זה קיימות, ואנחנו פה שומרים על איכות הסביבה.